בשבילם זו בסך הכל עוד רמה. בינתיים עוד ילדה עוברת טראומה. מתעלמים כל עוד היא לא צורחת. תקשיבו טוב למילים. יאו. איך זה להריץ מישהו שרק רוצה את הכסף? איך זה להריץ מישהו שרק רואה בחפץ? איך זה להריץ מישהו ששם עלייך זין? לא גדלו לך השדיים, הוא רוצה כבר את השפתיים. איך הוא מחייך כשהוא מגיב לה? ישן טוב, גם כשלקח את הכסף של הבר מצווה. הוא עובד עם כולם, ככה זה רודפי הבצע. עד היום הוא מסובב את כולם על האצבע. עליי זה לא עבד, כן הוא מודאג שבקס הגיע, כי האמת הגיע מאלת עד נהריה. מוכר לכם שקרים יותר גדולים מאלג'זירה. חושבים שהוא מושלם, תדעו שכל אחד פגיע. לא מתבייש לומר מי שאוהב אותו אידיוט. אני לא מפחד מאפס שגונב ממלונות. ואם אתה חושב שהעבר הוא בעבר, אני יוצאתי עם העט את כל החרא שנגבר. בשבילם זו בסך הכל עוד רמה. בינתיים עוד ילדה עוברת טראומה. מתעלמים כל עוד היא לא צורחת. תדאגי, לא נשאר לו מה לקחת. כולם חשבו שהשתגעתי, כשלדבר אני העזתי. במשטרה הם שאלו למה לכן עזרתי. עזרתי ודיברתי, לא שוקל יותר מילים. לא אפסיק עד יום אותי עד שתהיה באזיקים. מניצולים להטרדות, לגנבות במלונות. משקרים שומה אכיל וסיפורים על מלחמות. לא כואב לך הלב שהתרעת ילדות? לא כואב לך הלב מכל אותן האימהות שאיבדו את הבנים כדי להגן על הילדים בהם אתה משתמש כדי לצבור לך צופים? הם עוד לא מעכלים שבסוף אתה נוכל. מעלי לפדופיל, הם צריכים להתרגל. רואה מספיק סדרות, אז דרמות אני לא מחפש. בלילות אני לא נרדם, איך אף אחד פה לא תופס. כולם רק עסוקים בטפל או בעיקר. בעיקר שאתה משוחרר במקום להיות במעצר. בשבילם זו בסך הכל עוד רמה. בינתיים עוד ילדה עוברת טראומה. מתעלמים כל עוד היא לא צורחת. אל תדאגי, לא נשאר לו מה לקחת. חיפשתי אח גדול ולא הבנתי מה מצאתי. הערכתי אותו ורק אהבה נתתי. לא קלטתי מה קורה אז גם אני הופתעתי. התאפסתי שוב קראתי, באמת לא האמנתי. זה מה שהוא כתב לי, הוא צוחק. אני חשבתי, אז זרמתי, צחקתי, שיחקתי כאילו לא הוטרדתי. לאף אחד לא סיפרתי, שמרתי את האמת בפנים. האידול שלי הוא פדופיל, הסבים שלו לא יודעים. למי אני אפנה? מי הולך להאמין לי? אני ילדה קטנה, הוא כבר יכחיש שהוא מכירתי. אבל בכל זאת ניסיתי, צילמתי הודעות. תצלמי לי את הציצי, בבקשה תראי לי עוד. אבל בדיוק כמו שחשבתי, הוא הכחיש את המקרה. חסם אותי ועבר לאבא כנראה. ובאמת שזה מסוכן כשמטרידן משוחרר. תקוו שאחותכם לא תהיה זאת שהוא יטריד מחר. בשבילם זו בסך הכל עוד רמה. בינתיים עוד ילדה עוברת טראומה. מתעלמים כל עוד היא לא צורחת. אל תדאגי, לא נשאר לו מה לקחת.